איך אתם מתמודדים עם השתי הרציחות והאלימות בכפר? טוב, אנחנו חווינו ביומיים האחרונים דבר מיוחד במינו, שחשבנו שהרצח הראשון זה כל הסיפור, פתאום גם למחרת אנחנו מופתעים ועוד נרצח לצערי. הכפר מאוד עצוב ומתוח ביותר. התמודד עם בעיות כאלה, יש כאלה מן השיטות, אבל בעיקר אני כראש מועצה יצרתי קשר עם המפקד של כל המקום. אנחנו כל הזמן ברצף של שיחות ונמשיך בזה. יש לנו את הכלים האחרים, אני עכשיו יצאנו מישיבת חירום שהיו בה שותפים גם חברי כנסת, גם כל מיני גורמים משפיעים בחברה הערבית, כדי, כפי שנאמר, לעשות ולפתור את הבעיות, לעצור את האלימות המתמשכת הזאת. כן, ויש צעדים מסוימים בדרך כמו הודנה בין שתי משפחות? כן, החלטנו לאחר הישיבה להקים איזה ועד זמני כדי שיטפל בנושא ספציפי ולהרחיב את זה לאחר מכן כדי להגיע למין הסדר עם כל הגורמים המעורבים. את זה יתחיל כמובן לאחר ההלוויה שתיערך כמעט לעוד שעה.